שלום לכם, ואנחנו היום בסרט טנקי אונליין. אנחנו נראה לכם היום טנק חזק מאוד. עובד? כן, זה הטנקי אונליין שרציתי להראות לכם. כמו שאתם רואים, הוא רמה חזקה. נכון, זה לא נדב, זה נדב אידל, מי שיודע לקרוא את זה, או אידל, בכל מקרה. אני פה עם פאקינג איסידה. אני יכול לשאוב לאחרים את החיים אם רוצחים אותי חס וחלילה. פה מוסיפים חיים לחבר. אני עם חבר שלי מנסים להתחמק מפה. כמובן שאני לא מכיר את השחקן הזה, אז נלך על כן, שהוא יודע מחבר אותי. אנחנו איתו נוסעים לנו פה במרקו גיימינג. הוא עושה הפעלה די גרועה לדעתי, ששחקן רק דיבילי יכול לחשוב על זה. כמובן שהתהפכנו, רק בגלל שאין לנו את הרובה שיש לו. אם אתם רוצים שאני אראה לכם פשוט את הטנק ההוא, תשלחו, תדברו איתי. ואולי תקבלו את הסיסמה. אבל אני בחיים לא אתן, גם אם תרצו, אני אתן לכם סיסמאות של גרועים מאוד, רק שהשנה התחיל. ואני אעשה אותם לחזקים בשבילכם, רק בשבילכם. אבל הם יהיו חלשים וזה כל כך לא הקטע. אנחנו בחיים לא נביא לכם שום טנקי אונליין שלנו. תשאירו הודעות. אם אתם לא רוצים, אתם פשוט אידיוטים. תקשיבו, אנחנו כאן הולכים היום להראות לכם כמה אני כיסחתי. בינתיים אנחנו מול אחד בן זונה שרוצה להיות. מול אבל אפס. סליחה שאני מול מחלל. נכון, זה אנחנו מול כלום. וסורי שאני מקלל, רק הצהבים התחילו לעלות לי על השכל. כמובן, אלה תראה אותם לי, תראה את הפנים שלי לי. שלום, אני אופק. אלה, תראו את הפליש. למה שמת עם פליש? יא דפוק. הוא מסנבר לי את העיניים. שלום לכולם, שלום. כפי שראיתם, יש לנו קצת בעיה קטנה, אני כן עם משקפיים. אני מחכה לדגל כבר 50 שנה. 50 שנה אני מחכה לדגל. שישימו אותו בסטיקים בומס. ולקיחה טובה. איזו קפיצה, אין דברים כאלה, איזו קפיצה. אם אתם רוצים לדעת את הקוד בחלומות שלכם בקבר, אתם בחיים לא תדעו, וזה גם לא אכפת לי. זה הטנק הכי חזק אצלי פה, נדב אידל. הטנק הזה מקסים, חמוד, יש לו כמעט את כל הרובים, רק 4 רובים חסרים לו, שאלה הרובים חזקים. כמובן שאני לא צ'יטר, אני משחק פה עם צ'יטרים כנראה, כי הם כל הזמן זזים. אז כפי שאתם רואים, אני כל הזמן מתאמץ, וזו פעם שנייה שלקחתי את הדגל. אם אני עולה רמה, אני מגיע לרמה של טנק של חבר שלי, נדב אידל נראה לי, לא זוכר את השם המשפחה שלו טוב. הוא חבר שלי, אני אופק מעפולה. תרשמו לי פרטים, הכל אם אתם רוצים, ואולי ניתן לכם את המספר טלפון. וזה בטוח שלא, כי אני לא רוצה שכל כך אנשים הרבה יחדרו לאישיות הפרטית שלי, זה לא נעים כל כך. אני צריך מבטיחה. הנה זה הטנק, אני מהירות, לקחתי להם את הדגל. עם ביצים כמובן. לא ביצים של תרנגולת, ביצים שיש לגדר. אז אם בנות רואות את זה, מה אכפת לי? אני חושב שבנים ובנות זה אותו דבר. טנקי אונליין זה גם בנשמה. הנה,
עכשיו התחיל קצת כל הכיף. אחד רמה 3 כוכבים מול לא כוכבים. 3 ריבועים, סורי. אני רק שכחתי כי אני די אוהב את כל הדברים האלה, את כל השטותניקים. אני אוהב הרבה שטותים בטנקי אונליין. למשל השטות האגדי, ארוחות. רק שתאמינו, כל עניין הארוחות הזה לא קיים. אין רוחות ואין רוחות. אני אומר לכם את האמת, בתור ילד גיל 10, שאומר לכם את אמונותיי, מי לוקח? אני הייתי יותר מדי על המשטח. הנה הסידה כמובן עכשיו. אנחנו 4 מול 0. כפי שאתם רואים, אני עולה פה על מה שאני רוצה, לא אכפת לי. זה היחידה, אני לוחץ על האנטר. ומחכים פה לדגל. כן, כמובן שאני אקח חיים, לא אכפת לי לפחות שאני אקח. מי עליכם? טוב. אין אף אחד מהערבים, אנחנו שלישייה של חבורת סתומים יש לי פה, שאפילו סטייקים בו, הם לא יודעים, תביא את הדגל פשוט. חבר שלי הסתום סתם לקח את הדגל כי אין לו מה לעשות בחיים ומשעמם לו. אבל כמובן אני לא מגיע אותו. וכמובן מי שהגיע אותו, סוטה אותו. כמובן, זה אומר אצלי. ירשת הומו, תמיד תהיה הומו. טסטרה טסטטה. טסטרה טסטטה. כדי לבוא לדגל כמובן. צריך לבוא לו על המוח. על המוח. סורי על הטעות הזאת, סורי על הטעות. הוא פשוט לא רוצה לשחרר את הדגל, הכלב הזה. הוא לא רוצה לשחרר את הדגל. הוא חייב ללמוד לשחרר לי את הפאקינג דגל. תדחוף אותו. תמות! אמא שלך זונה, מי הרג תמות. אותך? אני התהפכתי בעצמי, נראה לי שמישהו הרג אותי. בואו נבדוק. אין אף אחד מבין. קוראים לזה מצב מוצא. אם אתה נופל במהירות חזקה מדי היית מת. ז'ום. אוקיי, לא היה לי מהירות. עוד נפילה. סורי אחים. I do the ones for you. השאירו לנו את הדגל! אמigos. סע. הפעם אני מקווה שזה יהיה נחיתה טובה. אני מקווה מאוד. כי אופק שונא נחיתות לא טובות. כי אחרי זה גבונקה לבומה. האופק יהיה גמור. זוז ותביא את הדגל. תביא לי איזה חמור של סתומים. זה בכלל שם. הוא חזר למקום. מי החזיר אותו? מישהו שמת יחזיר אותו. מה? סתמי את הפה עכשיו, אני באמצע אונליין. שאני אסיים את המשחק עוד 11 ומשהו. דקות. ואחרי זה עושים מוטרת, נכון אופק? כן, כל החברים שלי מקנאים בי כמובן. יש לי חבר אחד, רמה מעליי עם מרובה. אני עכשיו הולך לקפוץ מעל הרמפה הזאת, כמו שהראיתי לכם. ואם אני לא הצגתי את עצמי, קוראים לי אלעד. זה אח שלי הקטן כמובן, הקרצייה בעולם, אבל אני לומד להכיר אותו יותר ולא לסבול אותו. והוא נותן לי להיות הצנון. כמובן שיש לי פה חבורה של סטלנים, סרטים, לא יודעים מה לעשות עם עצמם. עד שההוא יבוא, אני כבר אקח את הדגל ויברח. הנה הוא מאיים ביריות כאילו, מה קרה? יחסרו דיבר על המסיבה. אני שם את הדגל כאן, כמובן, אנחנו רוצים איזה מקום אתה אופק? על הזה ייגמר.
איזה מקום אתה? שום בלב. כמובן שאני במקום אחרון, כי לא תפסנו כלום. איך? קיבלת המון קולות. דגלים, אני לקחתי 3 דגלים. ואור 2. הוא לקח, הנה הוא פרש. כמובן שגם אנחנו נעזוב עכשיו את השלב. אני לא מאחד הפחדנים קוקו פחדני. ואני אצטרך עכשיו להפסיק את הסרטון. ביי ביי.